67 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. חברי הכנסת, 66 בעד, מתנגד אחד, אין נמנעים. חוק משאל עם, חוק יסוד משאל עם, בקריאה שלישית, 68 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. נפל דבר בישראל. אנחנו לא רצינו להגיע למצב הזה, אבל לצערי הוא נכפה עלינו כולנו, כמפלגות אופוזיציה, בגלל אטימות וקהות חושים מוחלטת של הקואליציה. חבר הכנסת דרעי, אתה קבעת שאיילת שקד בגדה בעולם התורה. באיזה עולם תורני בדיוק? ברוב צביעות הסתת נגדי קבל עם ועדה. אתה חוצפן ואני מצווה שתתנצל. האם אני רואה בבוז'י הרצוג אלטרנטיבה להחלפה לבנימין נתניהו? ואמרתי כן, בלי גמגום. יש אפשרות שהממשלה לא רוצה שיהיה ועדת חוץ וביטחון מסודרת. אולי נוח יותר שלא צריך להגיע כל חודש ולתת דוח, להישאל שאלות. Monsieur le Président de la République Française, bienvenue à la Knesset. אדוני הנשיא, ברוך הבא. ידידי פרנסואה, ברוך תהיה בארצנו. Bienvenue à la Knesset. Bienvenue à Jérusalem. La France ne laissera pas l'Iran se doter de l'arme nucléaire. Some openly call Israel an apartheid state. Now think about that statement. Think about the twisted logic and outright madness. A state with anti-racism, friends, that is nothing short of sickness. חברת הכנסת סטרוק, אני קורא אותך פעם שלישית, נא לצאת. שלום לכולם. My ambassador did warn me about what might happen today. He said, people may shout. Some people might leave. Fights may break out. He said, you may learn the meaning of a new Hebrew word. Balagan. לחברונים, רחכן ברחכן. אנחנו נועלים את הישיבה, תם סדר היום, ישיבה זו נעולה.